30 שנה רביבה וסיליה פתחו בית קפה קטן, שהפך להיות עסק יותר גדול ושנוגע בכל מיני דברים. החלטנו לעשות ספר שהוא גם אוכל ועוד דברים שאנחנו עושים במסעדות. ספר שבמהלך הכתיבה שלו, שרביבה הייתה שותפה לו יום-יום, שעה-שעה, היא עזבה אותנו, ובאותו רגע החלטנו שזה יהיה ספר של מאחורי הקלעים. והחלטנו שהספר הזה יוקדש לה ולאנשים שהקהל לא פוגש ושהקהל לא מכיר.